כן. יאללה. עכשיו כמו סרט בתקשורת, יאללה בוא. קאדר, קאדר. נו, זה סרטון וידאו, יא דפוק. קאדר, אתה בוא לפה, יאללה, אתה בוא לפה. קאדר, יאללה, שיר שם. יאללה, יאללה, שיר שם. וואי, וואי, איזה קצת מוזר לי. רגע, בוא, יש לי תוספה. יאללה, ליטל, בוא, נו, ליטל. יאללה, אני רוצה לראות את זה.